שלום. אני דניאל. התגייסנו באוגוסט 13 לסיירים. אני בתור מש"קי ת"ש, והיום אני קצינת ת"ש בתל השומר. אני לאיסוף קרבי, היום אני חובש פלוגתי. אז התגייסתי, הלכתי לחדר אוכל. ועצור, מי אתה? אני חייב. אתה טבעוני? כן. אתה לא נכנס לחדר אוכל. למה? יש לך 6 שקל לארוחה, תסתדר עם זה, תאכל חסה בחדר. אתה ממש לא נכנס לחדר אוכל. להתראות, ביי. הלכתי לחדר עצוב, לא היה חסה, לא היה מקרר, לא היה איפה לחמם את זה. נשארתי בלי חברים, בלי אוכל, וזהו. זה היה באמת מאוד קשה, ובדיוק ככה. הטבעונים בצבא קיבלו אולטימטום, או להיכנס לחדר אוכל, או לקבל 6 שקלים לארוחה כל יום ולנסות להסתדר עם זה. זה יצר המון קשיים ביניהם, קושי חברתי של באמת להיבדל מכל שאר החיילים שנכנסים לחדר אוכל. זה באמת היה מאוד מאוד קשה, ככה שנינו הרגשנו לפחות. קושי נוסף היה באמת הקושי התזונתי. בחדר אוכל, כמו ששמעתם לפני כן, אין אוכל טבעוני, אין אוכל כמעט אכיל בכלל, טבעוני בטח שלא. יש אורז לבן, קצת ירקות... סלטים לא משהו. סלטים, וזה באמת הוביל בהמון מקרים לתת תזונה, והיה מאוד מאוד קשה. קושי נוסף היה באמת קושי בירוקרטי. חייל שרצה בסך הכל לקבל את הזכויות שלו בתור טבעוני, היה צריך לעבור ממש תהליך ארוך של תפסים, אני בתור משה כיתה שהייתי אחראית לזה, תהליך ארוך של תפסים והמון פעמים בקשות יוני שללות בלי סיבה, הצבא לא ידע לקבל את הטבעונים, לא ידע באמת מה זה. היו עוד קשיים. היה קושי כלכלי, בגלל שהביאו לנו פחות מ-20 שקל ליום, אז היה צריך גם כסף מהבית, ולאנשים שהיה להם מצוקות כלכליות לא באמת יכלו לממן לעצמם אוכל מזין, שקדים, תמרים, שזה עסק לא ממש זול. קושי נוסף שהיה זה קושי לוגיסטי, כמו שאמרתי, לא היה לי איפה לחמם את החסה, איפה לשים אותה, איפה זה, אז היינו צריכים איזשהו פתרון לדבר הזה. טוב. באמת לא ידענו מה לעשות, אבל היה חייב לעשות משהו, כי לחיות ככה במשך 2, 3, 4 אפילו, זה באמת בלתי אפשרי, וזה היה מאוד מאוד קשה. היה לי הרבה זמן לחשוב, במדבר, הסתכלתי על הדיונות, אמרתי מה אפשר לעשות, אמרתי טוב, קודם כל צריך להתארגן. מה הדרך הטובה ביותר להתארגן? זה באמצעות קבוצה בפייסבוק. בהתחלה רק אני וליאת היינו בקבוצה, אחר כך הצטרפו עוד אנשים ועוד אנשים, כל אחד... מעל 1,000 אנשים בקבוצה. עכשיו כבר יש מעל 1,000 אנשים. כל אחד מעלה שם את הבעיות שלו, את המצוקות, מעלים דברים. ובאמת, חשבנו הרבה זמן בקבוצה מה אפשר לעשות. אז בערך באוגוסט 2014 הגיע איזשהו חייל מילואים בשם עומר, שהוא אמר שחודש שלם הוא היה במילואים ולא היה לו מה לאכול, הוא היה ממש בתת תזונה. אז הרבה אנשים הציעו לו מה לעשות, בסופו של דבר הוחלט להגיש קבילה, שזה בעצם תלונה למשרד הביטחון. כל אחד אמר איזה הערה, תלונות, דברים כאלה, ובסופו של דבר הוא ניסח את זה. החלטנו להגיש את הקבילה הזאת ביחד, הגשנו בערך 60-70 טבעונים את הקבילה באותו יום. היה ממש באז תקשורתי בערוץ 10, בערוץ 2, בארץ, ובאמת, מלא מקומות. כל אפשר לראות את הגלבון מתראיין, את אורי שביט, בעיתון הארץ, תמר זנדברג גם, חברת הכנסת, תמכה בנו והעלתה פוסט. צה"ל הגיב לזה ממש באופן מיידי, והוא הגיב לכל הקשיים שהעלינו בקבילה. הוא אמר שמעכשיו בעצם כן אפשר להיכנס לחדר אוכל אם אתה טבעוני, הודיעו שהולכים להקל על כל התהליך הבירוקרטי שהיה, והתחילו, ואמרו שיגבירו את הייצור של הנעליים הטבעוניות והקומטות הטבעוניות, שזה גם זה היה משהו שהיה ממש חסר וקשה להשיג. נכון, בנוסף קיימנו סדנאות הסברה לחיילים טבעונים בשיתוף אנונימוס, ששם הסברנו להם על כל ה... כאילו עשינו את זה בפעמיים, אנחנו נעשה את זה עוד, רוצים כל מחזור גיוס בערך. גם מסבירים על כל הפקודות, תזונאית קרם אביטל הגיעה, גם מסבירה והרבה דברים מעניינים. זה מכתב הקבילה, פה כתוב מה דרשנו בעצם. והתוצאות של הקבילה באמת, באמת הובילו תוצאות, ולא האמנו, לא חשבנו שיהיה שינוי בצבא, בגוף האטום הזה, לטבעונים. והתחילו להביא אוכל טבעוני, מעדנים טבעוניים לחדר אוכל, חלב טבעוני, התחילו להכיר בזה שיש קטניות, שצריך לאכול אוכל באמת אכיל ובריא. הנציב התייחס לקבילה שלנו, אמר קודם כל שזו קבילת הפייסבוק הראשונה. זו פעם ראשונה שחיילים מתארגנים ומגישים קבילה משותפת.
כמו כן הוא אמר שזה זכות בסיסית והצבא חייב לספק לנו מזון. זה גם אופן לכתבות. אז מה הוחלט? כמו שליאת נגעה, הכניסו מנות, לאחרונה הוכנסו גם נתחי סויה. צמצמו את הבירוקרטיה באופן משמעותי, במקום 10 תפסים להגיש, תפסים לא קשורים, עכשיו צריך להגיש רק 2-3 תפסים להיות מוכר כטבעוני בצבא, וזה באמת באמת עזר. הגבירו את הייצור של הנעליים והקומטות, הוציאו לאחרונה גם נעליים אדומות, בשביל שאנשים עם חילות עם נעליים אדומות לא ירגישו מושפלים קצת. וגם כמה דברים שאמורים עוד להיכנס, ב-2016 אמור להיכנס מערך דו-שבועי, לחיילים שיכיל שקדים, אגוזים, פירות יבשים. דבר מאוד משמעותי מבחינתנו שקרה, זה צהל הוציא ספר מתכונים טבעוני. בערך לפני חודש התקיים כנס של חיל לוגיסטיקה למפקדי מטבח, שם הסבירו להם על האוכלוסייה הטבעונית, מה הם אוכלים, קטניות, נתחי סויה, הוציאו גם את הספר הזה, שיש הרבה מתכונים מגניבים. העלינו את זה לקבוצה ולדף, מי שמעניין אותו, מתכונים של צה"ל. ככה זה נראה בחלק מהבסיסים היום. כריך טבעוני, מגניב, סנדוויצ'ים. אז מה שאנחנו רוצים בעצם להגיד, שהמוצרים קיימים. לאחרונה הרבה הכניסו, כאילו מה שצריך לעשות זה פשוט לדרוש אותם. החיילים, ההורים צריכים ללכת למפקדים, לטבחים ולהגיד, המוצרים קיימים, אנחנו רוצים אותם. וחייבים לספק לכם אותם. זה באמת מאבק לא קל בכלל. השנים הראשונות שלי בצבא היו באמת באמת קשות, ולא האמנו שהיה אפשר לעשות את זה, אבל הצלחנו להוכיח שאפשר לעשות את השינויים האלה, וגם בצבא, שזה גוף מאוד מאוד אטום ובירוקרטי, הצלחנו להוביל לשינויים, ואפשר להכניס אקטיביזם טבעוני לכל מקום, לכל שלב בחיים, ואנחנו באמת... יש עוד המון להתקדם, צריך להילחם, ובאמת אנחנו צריכים את העזרה של כולם בזה. דבר אחרון שאנחנו גם אולי תוכלו לעזור לנו, לאחרונה היינו בקשר עם גורמים בלוגיסטיקה, ואנחנו רוצים לספק איזשהו פתרון לנעלי עבודה טבעוניות. נעלי עבודה זה בעצם נעליים קשיחות כאלה שמאפשרות עבודה עם כלים כבדים. אז אמרו לנו שאם אנחנו נמצא נעלי עבודה סינתטיות, הם ירכשו אותם. ניסינו לחפש, בינתיים לא מצאנו, אם מישהו מכיר, יכול לפנות אלינו דרך הדף, דרך הקבוצה, מאוד נשמח לעזרה. ותודה רבה, ראיתי שהיו פה כמה שאלות, אז בכיף, תבואו אלינו אחר כך. יש לנו את הקבוצת פייסבוק, עוד פעם אתם מוזמנים להיכנס, לשאול שאלות, הצעות, כל דבר כזה. יש לנו גם דף. נכון. טבעונים בצהל, ויש גם דף דרישה למזון טבעוני. נראה לי שזה השם. סבבה, מגניב, תודה רבה. תודה רבה.